נתני, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את הבית הקדוש הזה, את החבר'ה הטובים שיושבים כאן, את כל העיר ואת כל העם שלנו היקר בכל הברכות שבתורה כולה, אמן ואמן. קודם כל, להודות אלף תודות לליאור גניש, אהוב ליבי, חבר, אח, ידיד, יהודי קדוש וטהור שבאמת בזכותו אנחנו כאן, ולמשפחה היקרה, לאבא, לילדים, ש... לכל החברים, לכל החבר'ה הטובים שנמצאים כאן, שמברך את כולכם בכל הברכות שבתורה כולה, ובכל מלדי מיטב, אמן ואמן. כל השיעור הזה הוא מוקדש לכל תורמי, מארגני הערב, לכל משפחת גניש, לאמא של ליאור, להצלחת ליאור עצמו, ולרפואת אתי אסתר בת ג'וליאט ג'חלה. כן? ג'חלה, תודה. בסדר. קהל קדוש, נתניה. השיעור הזה הוא המשך ישיר לשיעור שכבר דרשתי אותו, רק פה איתכם היום אני ממשיך אותו. מי שעוקב אחרי השיעורים, מי שרואה את השיעורים שלי, מי שעוקב אחריהם, אז יודע שאני מדבר בתקופה האחרונה המון המון על איך נראה בדור האחרון, איך יראו הילדים בדור האחרון, איך הנוער נראה, אפילו המבוגרים איך נראים, בכלל, איך אנחנו נראים בכלל. הבאתי המון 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 סימנים במשך 7 שנים, בעוד שבוע, שאני דורש ברבים. הבאתי במשך 7 שנים המון שיעורים על סימני הדור האחרון, שפל הדור האחרון, מצב הגאולה של עם ישראל בימי הגאולה. הרבה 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 הבאתי מהרבה הרבה מקורות. אני אמשיך וממשיך להביא כאן איתכם גם היום, בשיעור אחד המיוחדים, במיוחד שנמצא פה מול החבר'ה שככה, חבר'ה הטובים של נתניה. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני רוצה שתשתתפו איתי בשיעור בצורה שהיא באמת באמת אמיתית כנה. חשוב לי, במיוחד שאני מדבר מול קהל שהוא מבין עניין, מבינים את החיים, יודעים מה יש בחוץ. אני רוצה שתהיו שותפים איתי בשיעור הזה כדי שנוציא ממנו את המקסימום, נסחוט אותו עד שנגיע באמת לאן הגענו ואיך יוצאים מזה. אומר מרן החפץ חיים, אומר מה שאמרו עתידה תורה שתשתכח מישראל, כיוונו על הדור הזה. אומר החפץ חיים, יבוא דור שתורה תשתכח מישראל. כולם יודעים שיש תורה, כולם יודעים שאין כמו התורה, כולם יודעים שהתורה היא הדבר היקר ביותר, תורה היא הדבר הקדוש ביותר, אגונה מגנה ואצולה מצלה, אין דבר יותר יקר מהתורה הקדושה. אומר החפץ חיים, מאין למדים שכל יהודי, אם אומרים לו תשים על עצמך צלב, אם תשים על עצמך הסממן של גוי, תלך עכשיו בחוץ ותמיר את דתך חלילה, יהיה מוכן למות למען יהדותו. פשוט, כולנו פה, אני אומר לכם, כמה אתם הייתם קרובים, כמה התרחקתם, או כמה הייתם רחוקים והתקרבתם. לכל אחד ממכם אני מוכן להישבע על זה, ואני לא מכיר אתכם, ואין לי רוח הקודש, אולי רוח פרצים מהחלון. אני מוכן להישבע לכם כיהודי פשוט, אומר לכם ודאי שכולכם פה מוכנים למות, רק לא למות כמו גויים או למות גויים. אם אני מכסים אליך עכשיו צלב, או שתגיד אני אלוהי ישו ואלוהי מריה, או למות, מה אתה, מה? תגיד, אני אתך לחיות. או אתה אומר, מגן דוד עד יומי האחרון, נהיית סבלי מנהל ועצל. אני מבטיח לכם שכולכם פה תהיו מוכנים למות. אני טועה? לא נראה לי שאני טועה. אני טועה? יש פה אחד שמוכן להרים את האצבע ולהגיד, כן, אני שם צלב, מי, מה, אני שם עליי, מה. כן, ג'יסס קריז חר ברטטה. אף אחד, נכון? אומר מרן החפץ חיים, מה שאמרו, אל תדע תורה שתשכח מישראל. איך? אז הנה, כולנו מוכנים פה למות למען, כולנו מוכנים למות יהודים, אבל לא מוכנים לחיות יהודים. אז איך תורה תשתכח מישראל? יש לי שאלה, אתם, המכנה המשותף של רובכם, אולי שלך לא, ושל עוד כמה בודדים פה שאני ככה מזהה לא, אבל רובכם, אולי רובכם פה ילדים לא הורים, עדיין לא הורים לילדים. אני טועה, רובכם, נכון? רובכם הבחורים פה, ילדים לא הורים. אבל מי פה הורה? נראה לי שזה ככה, מי פה הורה לילדים? אם אני לא טועה, זה רק 4-5 פה, 3, ואת... 4 פה. אני שאל את 4 שמורים לילדים. מה הדבר הכי חשוב בחיים? אמיתי תגיד לי. הילדים.
יש דבר בעולם חשוב מילדים? כלום. אתה אוהב את ההורים, אתה אוהב את אשתך, אבל אתה יודע, יש דבר אחד שאתה אוהב יותר מהכל בחיים, זה את הילדים. מסכימים איתי? ההורים לילדים? אבא מוכן למות למען הילד שלו? אבא הולך לעבוד, קורא את עצמו למען הבן שלו? מוכן... אמת? אתם עכשיו הסכמתם איתי שהדבר הכי חשוב בעולם זה ילדים להורים. להורים, מה הכי חשוב זה ילדים. אין דבר יותר חשוב בעולם מזה. כאילו, בוא ניקח את הגמרא והיא טוענת ככה. הגמרא אומרת, כל אבדה בעולם שאדם מאבד, יש מוסר, יש מדרש, יש עין יעקב על המדרש בבבא מציעא. אנחנו יודעים, אלו אבדות האלה ואבדות האלה שאיבדנו. אנחנו כל אחד יודע של... בכל תלמוד תורה אנחנו מתחילים מזה, בבא מציעא, כל ילד יודע להגיד לך על האבדה, איך מחזירים, למי מחזירים, סימנים, כל מה שקשור לזה לא ייכנס, אבל כל ילד שלמד בתלמוד תורה, כל ילד מתחיל, לומד, יודע מה זה אבדה, מה זה מציעא, איך מחזירים, למי מחזירים, אם בכלל, וכו' וכו' וכו'. אומרים רבותינו במוסר שכל אבדה אפשר להשיב אותה. בין אם את אותה אבדה או בין משהו אחר. זאת אומרת, איבדתי 1,000 שקל ולא מצאתי, יכול למצוא 1,000 שקל במקום אחר. איבדתי עכשיו איזה אהבה עם מישהי, וואלה וואלה זה יותר לא אוהבת אותי, זה לא רוצה אותי. אני אתחיל לשמוע עכשיו שירים, אני יודע מה. עזבה אותי, זרקה אותי, פירקה אותי, באי למות, באי להתפרק. אני מת, חצי מת, מת לגמרי. אבל יום אחד יבוא, ומישהי החדשה תתאהב בי, תאהב בה, ואני יכול למצוא אהבה חדשה. יש אבדות שאי אפשר להחזיר אותן. אומרים רבותינו, חכמי המוסר, זה אבדות שקברנו אותן מתחת לקבר והם היו בני אדם. אי אפשר להשיב אותן, בעיקר הורים, ובעיקר עיקר עיקר הילדים, מה שכבר דרשנו באלף דרשות אולי, בסוכות אבלים, שילד שוכח את אבא שלו אחרי שאבא שלו נפטר. אבל אבא שקבר ילד לא שוכח אותו אף פעם, עד שהוא נפטר. ילד ממשיך את החיים שלו אחרי שהוא איבד אבא, אבל אבא לא ממשיך את החיים שלו אחרי שהוא איבד ילד. זאת אומרת, כולם פה מבינים, כל הקהל הקדוש פה מבין, שהאבדה הכי קשה בעולם זה לאבד ילד. אין יותר כואב, אין יותר קשה, אי אפשר גם להחזיר אבדה כזאת. הבנו, זה נכון? אתם מסכימים איתי? 100%. עכשיו יש לי שאלה, האם שמעתם פעם על הורים ששכחו ילד באוטו, כן או לא? שמעתם? מה כן? אבא שוכח בן בתוך האוטו? הלך הילד. יש דבר כזה? הרבה. מה הרבה? אבא שוכח בן באוטו? מי שמע שפעם אבא שכח את הבן שלו באוטו? רק ירים את היד שאני יודע שאתם שמעתם? שאתם לא מדומיינים? באמא שלך, אתה ראית את זה. מה זה שמענו? אתה פעם יד... היה מקרה פעם שאבא יצא בבוקר, לא משנה לאן, בא לבנק, שכח את הבן שלו באוטו? כן או לא? תענה לי, מה אתה... אני מה, אני רואה שאני מערער אותך כפרה עליך. היית כל כך בטוח, פתאום אתה אומר, וואלה, נראה לי שלא, רגע, מה? לא, כי אתה לא רואה חדשות או שומע... אני רואה הכל כפרה עליך, חוץ מסטפן נגר, אני רואה הכל. גם עליו אני שומע. טוב, הלאה. האם יש דבר כזה, אבא שוכח את הבן באוטו, כן או לא? מקודם אמרנו שאבא, הדבר הכי יקר זה הבן שלו. ואני שמעתי הרבה מקרים, לא אחד, שאבא שכח את הבן שלו באוטו, הלך הילד, התבשל חביתה, התבשל הילד, מת הילד, קבר את הבן שלו כי שכח אותו. יש לכם ספק שאיזה אבא עשה את זה בכוונה, כן או לא? אתם בטוחים, אתם כפר היהודים רחמנים. קו זכות, נכון? אין ספק. אני שוב חוזר. מה שאמרו עתידי תורה שתשתכח מישראל, כיוונו על הדור הזה. מה כתוב? תורה תשתכח, נכון? היא לא תיעלם, היא לא תיכחד, תהיה תורה, אבל תשתכח. וזה אומר שהתורה נשכחת מישראל. ואמרנו שהתורה זה הדבר הכי חשוב בעולם ואתם הסכמתם, ולהורים או לילדים או לבני אדם הכי חשוב זה הילדים להורים. ואתם הסכמתם. ואתם מעידים שיש דבר כזה שאבא שכח את הבן שלו באוטו והלך הילד. אומר החפץ חיים, זה מה שיקרה בדור האחרון. הדבר הכי חשוב בעולם יהיה תורה, ונשכח אותה.
כולם פה יודעים שהתורה זה הדבר הכי חשוב. אמת לאמיתה. קודש קודשים. תאורה שבתאורים. מגנה ומצילה בני אדם. אם אתה רואה את הדור של היום, קח אותם דקה בלי תורה, הוא מאשן לך ג'וינטים. קח אותו דקה בלי תורה, הוא צורך לך סמים. קח אותו דקה בלי תורה, הוא מוכר סמים. קח אותו דקה בלי התורה, הוא נופל לנשים. ומפילות אותו עוד נשים. קח דקה בלי התורה, תראו אותו מתמסטל. איך אמר לי פעם מישהו, עדי וירוס קורונה, מלראות את הילד מחור לקורונה ולכל השחר שהם משתקרים. ככה אנשים היום בלי תורה, מתפרקים. ככה אנשים, ילדים, בחורים צעירים בלי תורה. משתגעים. כדורים. אוכלים סמים, אוכלים סרטים, אוכלים כדורים. אין להם רגע אחד בחיים של טוב בחיים. אני יושב עם הנוער הזה. אני יושב עם נוער נושר. אני מתעסק עם נערים. אני אתמול, אברהם סבת, יעיד עליי הקדוש ברוך הוא ואברהם, שאברהם בעצמו אתמול העלה שתי שיחות עם משפחות של נוער נושר, של ילדות בנות 16-17, שעזבו את הבתים. לא רוצות יותר את הצניעות ואת התארה ואת הקדושה. ולאן הן נופלות בחיים? למקום הכי נמוך. כי שיהודי נופל, זה לא גוי נופל. שאדם קרוב נופל, הוא רחוק נופל. שאדם רחוק, אז הוא מתקרב. אבל שהוא קרוב הוא נופל, הוא נופל הכי, הכי רחוק הוא הולך. למה? כי אדם שהיה קרוב לאיזה משהו מיוחד, ושהוא חושב שבחוץ יש משהו יותר טוב, הוא כל כך מתרחק, הוא נאבד. הוא חושב שבחוץ יותר טוב מבבית. אז הוא מתחיל לראות את הדברים שהוא לא ראה עד היום, כי הוא היה בתוך, באמת, בצל, ופתאום הוא יוצא החוצה ופתאום הוא נשרף מהשמש, ואז אחרי שהוא כבר שרוף לגמרי, הוא מגלה מה יש בחוץ וזה כבר מאוחר. מה יש בחוץ? בואו תספרו לי אתם, אני תמיד אומר את זה בשיעורים שלי, מה יש בחוץ? מה יש בחוץ? אדם שיצא מהישיבה, או אדם שיצא מהכולל, או אדם שיצא מהתלמוד ויצא החוצה, מה הוא מצא בחוץ? מה הוא מוצא בחוץ? הוא מוצא בחוץ חברים לא נאמנים. הוא מוצא בחוץ אנשים רעים, אנשים אכזריים, חברה רעה, דורסנית, ארסנית, שקרנית, עקצנית. מה הוא מוצא בחוץ? אם לא חברו את המיטוטה, אם אין לך מישהו שחובר אליך ונותן לך כתף ויד ועוזר לך ומרים אותך, אז יהיה מישהו שמפיל אותך. מה עכשיו בחור הולך עם הבן שלי? אם הוא לא בן תורה ירא שמיים, מה הוא כבר יכול להיות? על מה הוא ידבר איתו? מה מעניין אותו? מה מעניין את כל הדור? למה רובם נוסעים לדובאי? כי זה בית חרושת לבושת. למה רובם נוסעים לאוקראינה? או רבי נחמן, או לרבניות, בקייב. זה או להשתתח בקברי צדיקים, או להשתתח במקומות אחרים. אבל כאן או כאן זה משתתחים. זאת אומרת, כשאתה מסתכל למטבע יש שתי צדדים, ואתה שואל את עצמך, מה יש בחוץ? אני מדבר עם בנות לפני, רגע לפני שהן נופלות, הן בדרך. הן כל כך רוצות לטעום בחוץ. הן כל כך רוצות לחוות בחוץ. הן כל כך בטוחות שהן הפסידו שהן היו בבית. הן כל כך בטוחות שהן הפסידו שהן היו שמורות. הן כל כך בטוחות שהן מפסידות שהן היו תאורות. הן כל כך בטוחות שהן מפסידות שהן לא ראו כלום. ופתאום גלות בחוץ אחרי שנה שהן נמצאים בגן חיות. כי מה יש בחוץ? אל תראוני שאני שחרחורת. אל תראו אותי שאני שחורה. ששזפתני השמש. שזפתני השמש. השמש שרפה אותי. שמש יש בחוץ. בתוך הבית יש צל. נשב עם בחורים צעירים, מתחנן אליהם, אל תעזוב את הישיבה. תילחם, תיקח לך חברות הטובה. תלך, תעשה משהו, לא יודע. תשמר. החברה היא הורסת. דע לך א' ב' בחיים זה החברים. כל ספרי המוסר, ספר תהילים מתחיל בזה, רמב"ם מפורש, כולם, תיזהרו מהחברה, הרב שלמה וולבה, מביא מההתחלה בחלק א',
לימוד הגמרא, אחר כך בעניין התפילה, אחר כך בצורת היהודי, וככה כל הספר שלו, זה הכל מי החברים שלך, הכל עם מי אתה מסתובב, הכל ממי אתה לומד, הכל את מי אתה מחכה, את מי אתה מעריץ, כי את מי שתעריץ ותחכה ותרצה, זה מה שאתה תהיה. אם יש לך חבר שעושה סמים, שחטה אחת אתה יותר נרקומן ממנו. אם יש לך חבר אחד שאתה רואה אותו פתאום קונה כל יום מותגים והוא מוכר סמים, אתה תהיה סוחר יותר ממולח ממנו. איך הגעת לזה? תראה לי מי חברך, אני אגיד לך מי אתה. מה, התורה היא לא חשובה, היא חשובה לכולנו. התורה היא מתוקה לכולנו. רק מה קרה שהיא נשתקה? עד כדי כך שאבא שוכח את הבן באוטו. שאנחנו חושבים ש... הרי ההורים האלה שאחרו ילדים הם לא אשמים. הם מסכנים, הם עד היום בוכים על הילדים. הם לא אשמים. הם לא רצו לשכוח את הילדים. אבל תרדות העולם הזה, התרדות של העולם, כל הסבב הזה של העם, אתה יודע, אני אומר את זה, זה אחד הסימנים לדור האחרון, פעם היינו, אולי המשכנתא, פעם היינו קונים בית קטן, בית היה עולה $2,000, 2,500 שקל, שלוש אלו. היה בית קטן שהיו בו 20 איש בבית, חדר וחצי, איזה חדר? חדר וחצי. אבל כל ילד היה מקבל את האהבה שלו, את החיבוק שלו, את החום שלו, את הייחודיות שבו. ולא היה את ההתחייבויות, לא היה כמעט כלום והיה הכל. היום יש הכל ואין לילדים כלום. היום מביאים שתי ילדים ושוכחים אותם באוטו. לא כי לא אוהבים אותם, כי העולם נהיה, הגענו למצב שהעולם הזה, אנחנו מוטרדים. אנחנו תמיד ברדיפה, תמיד רוצים להשיג, תחרותיים. תמיד, תמיד עוד. עוד, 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 כנוס, עוד כנוס, עוד כנה, עוד תביא, עוד תעשה, עוד, עוד, לחץ, הכל לחץ, ואתה מהלחץ, אתה שוכח את מה שחשוב בחיים. עד כדי שהורים שוכחים את הילד באוטו, ואחרי שעה נזכרים, וואי, הבן שלי, לא ראיתי אותו בגן. וואי, יורד, יצא החוצה, הבן שלו כבר לא נושם, מבושל. הוא לא אשם. תרדות העולם. לכן אומר חפץ חיים, אומר דע לך, עתידת תורה שתשתכח מישראל, זה על הדור הזה של משיח. דור האחרון. אין יותר חשוב מהילדים, ושכחנו אותם. אין יותר חשוב מהתורה. שכחנו אותה. בגלל ששכחנו אותה, אנחנו אבלים כל החיים שלנו, כמו אותו אבא שכח את הבן שלו באוטו. קח את כל מי ששכח את התורה. קח את כל מי שטעם טעמה של תורה. ושכח אותה. קח את כל השיודעים שהתורה זה האור הגדול ביותר בעולם. ותראה איך הם חיים בלעדיה. תראה שהם חיים בצער כל החיים. תראה שהם חיים בבלבול, במטרד, בכזאת תרדה, שהוא יודע שיש תורה. הוא יודע כמה היא יפה. אבל התרדות, הרדיפות, הבחוץ החברים, החברות, הלחשוב שבחוץ יותר טוב מאשר בבית, הלחשוב שהתומה יותר טובה מהקדושה, שהלכלוך יותר טוב מהניקיון, שההמון יותר טוב מהיחיד, שמלא יותר טוב מקצת, שהרבה יותר טוב ממעט, גרם לו לשכוח שיש דבר חשוב ביותר. וזו התורה שנשתכחה מישראל בעתיד לבוא, בדור שלנו. קח ילד עם תורה. קח ילד בלי תורה. תורה אמיתית. קח אותו בלי תורה אחרי שהוא נשר. זה לא אותו ילד. קח ילד עם תורה, שיש לו חברותה, והוא מפלפל ככה, יש לו פלפולים בחוכמה, ומוציא דבר מתוך דבר, ובא שואל את אבא שלו קושיות, או שפתאום הוא גילה איזה משהו ככה, וקח ילד שכל היום יושן במיטה, וקם ומחפש להתעסק, כי הוא פרק עול. הוא פרק עול תורה. אז פתאום מתעסק עכשיו במה שלא קשור אליה. שצדוקי בגמרא נהיה צדוקי, והוא הפך להיות מהצדוקים, הדבר הראשון שהוא עשה הלך לנשים. שאלישה בן אבויה, הרב של רבי מאיר בעל הנס, פרש מן התורה וכפר בה, והפך להיות מקצץ בנטיות, הדבר הראשון שהוא עשה הוא חילל שבת והלך לזונה. הוא הלך לאישה פרוצה. כי אדם שעוזב את המקור מים חיים הוא מתייבש. אנשים נוסעים לדובאי, משלמים 2,000-5,000 שקל ללילה עם אישה. שאיתו שעה, שעתיים, ומחר לא איתו. ואחר כך בוכים שאין להם מה לאכול.
כי בעד אישה ועד כיכר לחם. אומר שלמה המלך, אישה יכולה להביא אותך למצב שמרוב שנתמת איתה ונפלת איתה, היא יביא לך מצב שאין לך מה לאכול. אבל אם אין קמח, אין תורה. אומר רבותינו, אל תקריא אם אין קמח, אין תורה. אם אין תורה, אין קמח. כי יש לחם עצבים. אדם יכול לאכול, אבל כולו עצבני. הוא אוכל וכולו טרוד. הוא אוכל וכולו שבור. אבל יש אחד אוכל, והוא שבע. אומרת התורה, אם אין קמח, אין תורה. שיש תורה, אפילו טיפת קמח ואדם שבע. שאין תורה, הוא לא שבע מכלום. יש לו רעב. לא יהיה צמא למים ולא רעב ללחם, אלא לדבר השם. זה הדור שלנו. כך ילד עם תורה, ילד בלי תורה. כך ילדה עם תורה, ילדה בלי תורה. תראה ילדה בגיל 17 בלי תורה ועם תורה. תראה אותה בגיל 17, העיניים למטה. אין לה שריטות מגברים. הוא אוהב אותי, הוא רוצה אותי. אני מקובלת, אני לא מקובלת, איך אני נראית. לא מעניין אותה, היא יודעת, אני צריכה לסיים 12 שנות לימוד, אני צריכה לגמור את גיל 18, ואחרי זה לקחת לעשות מקצוע, ובין לבין יש לי סדר, יש לי את הימים שלי, את הזמן שלי, יגיע גם היום שיהיה לי גם את הגבר שלי, ואת הבא שלי, ואת הילדים שלי. לכל דבר, איך אומר קהלת? עת. לכל דבר יש עת. זמן, מקום, את הגיל, עם מי, כמה, למה, ואם בכלל. זהו. היום ילדה בת 17 זה סבתא. היא כבר ראתה הכל. היא כבר חוותה גבר ועוד גבר, והפלות, וסריטות, וזריקות, ורופאים, ופרדות, וסמים, ואלכוהול, ומה לא. ובגיל 18 כבר שרוטה, ובגיל 19 בא לה למות, עד שהיא כבר מתאבדת, או שחיה מתה מהלכת. כך ילדה בת 20 בתוך התורה, לא ראתה כלום, היא לא יודעת מה זה סמים. מבחינתה, המזרק היחיד שהיא ראתה זה החיסון בכיתה, בגיל קטן, שעשו לה לפוליו וטטנוס ואנטי-זכר בתת. אתה רואה ילדה בת 20, אומרת לך, אני בולעת כדורים, LD, SD, FD, APD, RPG, אוכלת כדורים של סוסים. אתה בא לילדה, אתה אומר לה, יודעת מה זה כדור? היא אומרת לך, כן, בלעתי פעם, אקמול. היא לא יודעת מה זה כדורים. אתה אומר לה, אתה אוהבת יין? כן, שותה כל שבת, מה, באמא שלך? כן, מה, כמה אחוז? לא יודעת, קצת, מה זה אחוז? איזה יין? לא, יין קידוש, לא יודע. אתה אומר לה, 18%, היא אומרת לך, זה 18%, זה 18%. אני שותה ספירט, אני, מה זה 18%? אני נפט, אני שותה, אתה מביא לה, 40% זה מה זה? אמא, זה מה קרה לך? אני גומרת בקבוק בשלוק, מה קרה לך? אתה ראית את ההבדל פעם בקדושה ומה אתה, אתה איזה הבדל זה? אומר מרן החפץ חיים, מה שנאמר על תדעת תורה שתשתכח מישראל, על הלב נאמר, אבל מהפה לא תשתכח לעולם, ועל זה באה הבטחה כי לא תשתכח מפי זרעו. קח את כולם פה, תשאל אותו שאלה וזה יגיד לך מה, הוא יודע תורה בפה, אין לו בלב את התורה. אין לו בלב את התורה. סיפרתי את זה בשיעור אצל הרב דוד פריאוף, שהזמין אותי שם מוטי אליאס האהוב שלי ואייל. אז סיפרתי, התחלתי ככה, את השיעור הזה נתתי במלא שם, פה אני רק מתחיל אתכם, אני ממשיך אתכם פה. אז שם סיפרתי שיש אחד באח הגדול, קוראים לו דרור קונטנטו, משהו כזה, הוא מעצב שמלות של נשים. והבחור הזה, הוא לא בן תורה, הוא היה בן תורה. הוא היה מתישהו בן תורה, והוא כנראה נפלט מהעולם החרדי בעקבות איזשהו משהו שקרה לו בחיים, אני לא בקיא כל כך בדברים, אבל אותו דרור קונטנטו יושב באח הגדול מול אנשים כופרים, ומול אנשים שונאים, ומול אנשים אתאיסטים, ומול אנשים שיש להם וזים לתת תורה. ויושב שם אדם שכביכול הבנתי שהוא לא בן תורה בכלל, אבל מגן על התורה בלי סוף. הוא אומר, הייתי שם. נכון, הם פלטו אותי בגלל הרצונות שלי או חשקים שלי, לא יודע מה כל הזה שם. הוא אומר, אני רוצה להגיד לכם שהשחיטה היהודית היא השחיטה הכי מרחמת. והעם היהודי זה העם הכי רחמן. וההלכה היהודית זה ההלכה הכי נכונה. והציבור החרדי זה הציבור הכי בעל חסד. והחרדים בכלל מכניסים הכי הרבה כסף למדינה. והחרדים זה אנשים שמתעסקים בכל מה שאתם לא הייתם נוגעים. כמו מתים,
כמו תארה, כמו זקה, כמו איחוד הצלה, כמו ידידים, כמו לעזור. אומר, מי עושה את כל זה? רק החרדים. שתקו. אני לא יודע אם מניח תפילין, או יש לו בלב עכשיו, אבא, אני רוצה אותך. אבל יש לו בפה תורה. אומר מרן החפץ חיים, בדור האחרון, תורה תשתכח מעם ישראל, אבל לא בפה. בלב. לא ניתן את הלב, אבל בפה לא נשכח אותה. כי מה הובטח לנו? כי לא תשתכח מפי זרעו. לכן, אומר מרן החפץ חיים, דע לך שבדור האחרון תשתכח תורה. אבל תדע גם לשוב ולחזור התורה. מה זה אומר? אתם רואים בדור שלנו היום, זה דור שבתכלס, זה דור שנוער כולו להשם ירחם. תראו, אנשים אולי לא יסכימו איתי, לא כולם, אבל רוב האנשים יודעים שמחוץ לעולם התורה, מחוץ לעולם התורה, לצערי יש את זה גם היום, זה נכנס לתוך עולם התורה, לצערי. נכנס גם לעולם הישיבות, ישיבות קטנות, גדולות, לצערי. לצערי, אני אומר את זה בצער גדול, לא לקטרג. אבל אני מתעסק עם נוער נושר, אני דורש בישיבות קטנות, אני מדבר עם החבר'ה, אני אומר להם, אוהבים שלי, ילדים שלי, יש לי ילד בגיל שלכם לומד פה בנתניה אצל הרב פנחס שקד בבתרת מתתיהו. אני הבן הגדול שלי עומד פה בנתניה. ואני והרב פנחס שקד הוא קודש קודשים. אתם למדתם חלק ממכם שם אולי? מכירים? הרב פנחס שקד הוא קודש קודשים, הוא איש יקר מאוד. ואני רוצה להגיד לכם משהו. אני שומע את הבן שלי מה הוא מספר, מה הוא מדבר, מה הוא אומר. אני שומע דברים. ואני משתגע, אני בא לדבר עם בחורי ישיבות קטנות. אני אומר, טוב, תקשיבו. עזבו, מה אתם? מה אתם יודעים שיש בחוץ בגיל שלכם? ישר אומרים לי, מה, בגיל שלנו בחורות, מה, זה מעשנים, בגיל שלנו... מה אתם יודעים? וואלה, בגיל שלנו טיילים, מה, הרב, טיילים, כולם טיילים, וזה הולכים, יש במסעדה, אוכלים פיצות וזה, אתה יודע. אמרתי, טוב, מה בעיקר בגיל שלכם עושים? בחורות, רבינו, בחורות. טוב, ואיך מדברים בגיל שלכם בחוץ? וואלה, רבנו, זה כללות, מה, בואי, הבן של, בואי, מה, יא זה, יא עם אמא, בואי, בואי, נכון, כן, ככה דבר. אתה כן אומר, מה, יש לי בן דוד, ככה אומר לי, בוא, שומע, חתכת זה, בואי, זה באנגלית, כולם נהיו ראפרים כזה, יו, בוא, פאק. טוב, ואני אומר, טוב, אז אתה מבין שבגיל שלכם, בחוץ, בחורות, כללות, דיבורים, ובגיל שלכם, איך ילדים מתייחסים להורים? וואלה, כמו לכלבים, רבנו, אומר לך את האמת, רסמי, הוא סול, אני, הוא סול. יאללה, בחור שיבה, הוא סולניק, נהיה אני. הוא סול, הוא סול, הוא סול כזה, הוא לא יודע, הוא סול, הוא סול, הוא סול. הוא היה לך, תגיד לי, ומה הם שותים? וואלה, רבנו, אומר לך את האמת, עפים על קורונה וזה, יש לי בן דוד, בן 16 בגיל שלי, הוא אומר לי, אתה חייב זה, כך זה, כך, ערק, משהו זה, אתה תעוף כמו הילה, משהו, מהר לאר, תקפץ. אמרתי לו, אז אתה יודע שזה מה שהולך בחוץ למצד השני כזה? הוא אומר, כן, ואתה, הוא אומר, אני גם לפעמים ככה, גם. אבל מה אמור להיות פה? איך אתה אמור לדבר? בכבוד. איך אתה אמור להתייחס לאבא? אלוקים. איך אתה אמור להתייחס לנשים? אחיות. איך אתה אמור למבחינת ראייה? לשמור על העיניים. תור אחרי לבחרם, אחרי לכם, שאתם זונים אחריהם, לא תתור. ואיך אתה מבחינת לדבר וזה עם אנשים? כבוד. ושאתה רואה זקנים, מה מלמדים אותך פה? לכבד, אדרת פני זקן. ושאתה רואה אדם מסכן, כמה לדרוך עליו? מה פתאום, רבינו, להרים. אתה מבין שהישיבה הזאת זה המקום הכי טוב בעולם? זה המקום הכי שמח בעולם? זה עושה אותך בן אדם? רק קח לך חברותה, קח לך רב. שב, תלמד, תבנה, תהיה בן אדם. כי בגיל שלך בחוץ, מה הם רואים? סיגריות עם ידידות, עם שיעורים, זה, וג'וינטים, ושחטות, ותביא לי אצבע, וחום, ושחור, ושחור ירוק, היום כולם חיים במסך עשן, כולם משתבח שמו לעד. אז למה אתה הולך החוצה? מה יש בחוץ? נו, וראית 1,000 נשים, וזה העושר, זה השמחת חיים. והתחלת לדבר ככה, בכללות, ועם הידיים כזה מושפע. עיניים לוחסנות, חושב שהוא איזה, טומי לי חרטה ג'ונס. אל פצ'ינו, פני צלקת, או תחתוך את עצמך ביד, איזה טמבל. בגיל 16 עושה קעקוע עם דמעות, כאילו רצח שתי חתולות, איזה מפגר. מושפע. עושה חק, יושב איתי איזה בחור, כשאני רוצה לדבר איתו, עושה לי כל שנייה, עכשיו הוא רוצה להרשים אותי, הוא חושב אני איזה בחורה. ת,
טמבל, יושב איתי, הוא עושה לי ככה, נו רבנו, מה אני אגיד לך, רבנו. אני אומר לו, חלאס, זה סופר קופי, כפרה עליך, חלאס. חלאס, על מי באת? הייתי מוכר אותם. חלאס. 400 עולה לי 700 לך, כפרה עליך, די. הרעדתי לי, אני, יש לי בית קשב ריכוז, גמרת אותי. עכשיו הוא עושה, עכשיו אין לו מה לאכול, טמבל, חייב לחברים שלו 2,000 שקל על המה זה. עושה לי כל שנייה ככה, עכשיו אני אומר, חלאס, הדייטון הזה. חלאס, עוד שבוע זה לא די. אין לו אופנה, הם נוסע על טימקס. טוב, משמע, לא, הם לא אכפת להם משם דבר. ואני אומר לבחורים שבישים, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? וחלו, אני מכיר את הקדוש ברוך הוא, נכון? זה מה שכתוב, לא תשתכח מפי זרעו. אבל איפה השם? איפה בלב? למה זה יצא מהלב? אומר המרן החפץ חיים, למה יצא מהלב שלא תורתו? כי הכניס חרב בליבו. מה כתוב? חרבם בליבם. מה זה חרבם בליבם? אל תקריא. הרי אתם יודעים, על כל דבר בתורה יש את המוסר והדרש שלו. גם על הלכה, יש, על ההלכות, יש את המוסר על ההלכות. שכתוב תבוא חרבם בליבם, מדובר על הגויים שהם ירצו משהו עלינו, ובסוף זה יתהפך עליהם. אומרים, לא! אתה רוצה לראות איך אתה נכשל בחיים? תבוא חרבם בליבם. מה זה חרבם בליבם? הרי בליבם נשתקחה תורה מישראל. בפה לא, כל אחד פה אומר לך, מה אני יודע שב... מה אני, אני קורא שמה, אני עושה... אל תראו אותי ככה רבנו, אני אחכה משזה, אני מניח תפילין. למה? יש לו בפה תורה. הוא אומר שמה ישראל. צם ביום כיפור. אבל אין לו בלב את התורה באמת. למה? יצא לו מהלב. למה? חרבם בליבם. אל תקריא חרבם בליבם, אלא החריבם ליבם חברם. חרבם אותיות חבר. בם בליבם. החבר שלך גרם לך להוציא את הקדוש ברוך הוא מהלב שלך. שהחריב לך את הקדוש ברוך הוא מהלב שלך. הוא נקרא חרב. וזה שנאמר חרבם תבוא בליבם. מי שהחריב אותך זה חבר שלך. מי שהפיל את הבחורה בבית שהיית אוהבת תורה, זה אחותה הגדולה שנשרה ומשכה אותה. זה החברה שלה בחוץ שהיא ראתה דוגמה עליה שהלכה והיא הלכה אחריה. כי אם הייתה לה חברה טובה, קדושה, תאורה, שמחזקת ומרימה אותה. גם הייתה נופלת, היה מי שמרים אותה, זה נקרא חבר. על זה אמר דוד המלך, חבר אני לכל אשר יראוך. אני מוכן להיות חבר עם מי שיורא, אני מי שיראה אותך. אם הוא יראה אותך, אני חבר שלו. אבל אם הוא לא יראה אותך, והוא לא סופר אותך, הוא לא יספור אותי, הוא החרב שלי. על זה כתוב, חרבם תבוא בליבם. יש שם בחורים בגיל 17, 18, 19, הוא בטוח שהוא יותר חכם, הוא יותר חכם מכולם. הוא אומר, תראה מה, סיפורים שמעתי בישיבה, בבית מאבא שלי, ויאללה, שיאללה, שיקבל את המוח, יאללה שיסיים כבר, יאללה, יאללה, אז בא לי, יאללה שיסיים. אני פוגש אותו אחרי 3-4 שנים, הוא גמור על הרצפה, אם שפחתי, צריך להרים אותו. אומר לי, וואלה, הייתי שומע לך רבנו, לא הייתי מגיע לאן שהגעתי, אבל זה כבר מאוחר, אני גמור. כי אם אחרי השיעור הזה אתה יוצא עם חבר שצוחק איתך, או צוחק לידך, או צוחק על מה שדיברנו, אתה בסוף תבכה מהצחוק שלו. אבל אם אחרי השיעור הזה אתה אומר, אני לוקח לי חבר, אני לוקח לי חברותה, אני הולך לרב גבאי פה בנתניה, אני הולך לרב משה בן משה פה בנתניה, אני הולך לרב הקדוש פה, אהוב ליבי, הרב רפאל רובין, פה בנתניה, אני הולך לרב פנחס שקט פה בנתניה, אני הולך לעוד הרבה רב, אני שלא הזכרתי את שומם, ויש הרבה טובים פה בנתניה, אני אכפה לרבנים טובים שיגידו לי, אני ככה וככה ונפלתי. כן, נפלתי. ילדה שכל חודש יש לה דלקת בשיניים ומתפח לה השיניים, או בחור פה שכל הזמן יש לו איזה חור בשיניים, וכל פעם יש לו דלקות וכאבים ובומים. אומרים לו, טוב, תחייב הקירה. אנטיביוטיקה בינתיים עד הקירה, ואז נעקור לך. אחרי שעובר לו הכאב, מה הוא עושה ברוב המקרים? לא עוקר. אומר, עבר לי, זהו. אחרי חודשיים, עוד פעם זה חוזר, ועוד פעם לא, הפעם אני אעקור. הוא יכול להזיק 40 שנה מעמד עם השן הזאת עם החור. כשאתה בא לרב, מה אתה צריך לעשות? טיפול שורש. יש לי חור עמוק, תעקור את החור, תפור לי, שאין יותר דלקות. לא רוצה יותר תרופות. אני רוצה תרופה אחת, אני רוצה רפואה לנצח. לך לרב שלך. לך לאיזה רב שאתה סומך עליו, שאתה אוהב אותו. לך לרב רפאל רובין, איזה... אין אני מתורה, איזה מתוק, הוא בן פורת יוסף, איזה...
איזה... לך לרב משה בן משה, זה לא ל... לך פה לרב גבאי. בן פורת יוסף, הרב גבאי, האבא השאיר פה ילדים, בן פורת יוסף. לך לרב פנחס שקד. לך לאנשים טובים, לא חסר פה בנתניה. לך תגיד... רבי עמוס. אמת, אמת, אמת. אני שאני בא לרב... אני שרב עמוס איבד פה את אמא שלו לפני שנתיים בערך. אני לא אשכח, אני דרשתי שם. היית? היית שדרשתי? לא רצה לעזוב אותך. הרב לא נתן לך לצאת. אתה לא מאמין, היה לי דרשה. ברמת גן, תל אביב, לא זוכר. בתל אביב היה לי דרשה, אני דרשתי, והרב עמוס, יש לי קשר מאוד טוב עם הרב עמוס גואטה, יש לי קשר מאוד טוב איתו. מאותו זמן, בכלל הקשר שלנו הדוק מאוד, אני לא יכול לספר דברים, אבל ברוך השם, אשתו של רבי עמוס באה לשיעורים שלי קבוע בנתניה, קדושה הרבנית. והרב עמוס ממש, אתה היית שם, אתם לא מאמינים, אני דרשתי שם בסוכת אבלים. והוא ביקש ממני, אמר לי, אתה לא הולך, אתה לא הולך. אמרתי לו, אבל הרב, מכילה, אסור סרב לרב, אני חייב לצאת. אמרתי לו, יש לי שיעור בתל אביב, אבל אמרתי לו, יש לי שיעור. אמר לי, תמשיך. עכשיו לרב עמוס אי אפשר להגיד לו. אי אפשר להגיד לו לרב עמוס. איך תגיד לו לא? עכשיו אני לא יכול, אני כבר מאחר. ודרשתי עוד, הבאתי עוד איזה עניין, ופתאום הוא התחיל לבכות על הכיסא. הוא התחיל לבכות על הכיסא, ואני כזה אמרתי, הרב, מחילה, הרב, שלא תדעו צער ולא תבכו, ואם ריגשתי אתכם, אני מה שמח שאת הרב עמוס גואטה הצלחתי לרגש. אמרתי, רבותיי, קהל קדוש שמשמור אתכם, אמר לי, אתה לא הולך. אמרתי לו, רבנו, יש לי שיעור. הוא אומר, תהיה קפיצת הדרך, תמשיך. אמרתי, איזה קפיצת... אמרתי, היית שם? אתה זוכר כמה דקות נשארתי? הוא לא עזב אותי. עכשיו, מה היה לי קטע שכבר אמרתי, רונן, טוב, מה אתה עושה? אל תגיד רבי חנניה, אני אמשיך. תרצה את הרב, כאילו, אנחנו אוהבים את הרב, הרב עמוס בשבילנו זה קודש קודשים, זה, ואת עלית על כולנה. ואז המשכתי, אמרתי, זהו, נתתי לרב עמוס סוכת אבלים, דרשו לפניי. נתתי כאילו, כבר בטוח כולם פה התעייפו, כבר חצי שעה, חשבתי, אני בא לעשר דקות, נשארתי עוד חמש, ועוד חמש, אחרי חצי שעה אמרתי, עכשיו אני בטוח שהרב עמוס ברוך השם ישחרר אותי וייתן לי את ברכת דרך להמשיך לעשות... אתה ממשיך, הוא אמר לי. 45 דקות. 45 דקות הוא השאיר אותי. אתם לא תאמינו, 45 דקות, אף פעם לא סיפרתי את זה. תראה, צמרמורות יש לי. 45 דקות הוא השאיר אותי. ואחרי 45 דקות הוא אמר לי, שמע, שמעתי הרבה דברים. אבל מה שמעתי היום, דע לך. והתחיל להגיד לי דברים... הוא בכה בדרשה שלי. ממש ישב ובכה בדרשה. אתם לא תאמינו. אני אמור לנסוע ל... עכשיו נזכרתי לתל אביב. אני אמור לנסוע לתל אביב, והווייז לוקח אותי מדרך שונה שברגיל אני נוסע לתל אביב. עכשיו, מה מתברר? שאני... בעדכונים, ברוטר, מה שאני מתעדכן, אז אני מבין שבזמן של, בוא נגיד, בזמן שהמשכתי לדרוש, הייתה תאונת דרכים קטלנית של 6-7 מכוניות בכביש שהייתי אמור לנסוע בו. ולך יודע שאני לא אמור להיות אחד מהם, חס שלום. באתי לרב עמוס, סיפרתי לו את זה ישר, ביום או יומיים אחרי, ביקש שאני אבוא עוד פעם. באתי, אז אמרתי לו את זה באוזן, מה אמר לי? זה לא הסיבה, אמר לי. אמרתי לו, אז מה הסיבה? אמר לי, אולי זה גם הסיבה. אבל זה לא הסיבה. אמרתי לו, רבנו, אז מה הסיבה? אומר לי, הסיבה שהדרשה שדרשת פה הביא אותי לכזה מקום שבסוכת אבלים של אמא שלי הבאת לי נחת רוח. ולא יכולתי להיפטר מזה. הייתי חייב להישאר פה. איפה יש עוד קדושים כאלה שיש להם כזו אהבת תורה לדברי תורה? הוא לא, אני... שום מה, כאילו, אני הכי קטן מכולם, אני הכי כלום שבכלום. כאילו, מה שדרשתי, יש הרבה אחרים שדורשים הרבה יותר יפה ממני, טוב ממני, והרבה הרבה יותר. התפעלתי לא מזה, שהוא החמיד לי, אני מאמין שהוא מחמיא לכולם. הוא אוהב את כולם, זה רבי עמוס. הרב גואטה זה הרב שאוהב את כולם, אבל ממה התפעלתי? התפעלתי מדבר אחד. התפעלתי רק מדבר אחד. שהיה לו נחת רוח מדברי תורה, שהבאדם הזה יודע את כל התורה כולה. והוא שומע את כל הדרשות של כולם, והוא
ממה לא נחת רוח? בשיבה של אמא שלו. ממה הוא בוחר? מהנחת רוח שהתורה עשתה לו. זה! זה אהבת התורה שבלב. זה רבי עמוס גואטה. הרב רפאל רובין. זה אהבת תורה שבלב. אנשים היום מדברים תורה. אבל מה זה התורה שבלב, שכמעט ואין אותה? זה כי אין לך חברותה, כי אין לך את הרב הטוב. אין לך מי שימשוך אותך למקומות הטובים. רבי עמוס, מי שיכול לדרדר אותו לבוא למסיבה? מי שיכול להגיד לו, רבי עמוס, בוא, משהו, חומר. איזה חומר? אגיד לך, חומר הכי טוב זה תהילים, שב תלמד. ושיש לך איש כזה קרוב אליך, שיש לך אנשים טובים קרובים אליך, אתה יוצא מאפלה לאורה. אתה יוצא מחשיכה לאורה. אתה יוצא מענן שחור. אתה יוצא לחיים שטוב. וזה מה שאומרים רבותינו. שזה מה שיהיה בדור של עקבתא דמשיחא. תשתכח תורה מישראל ולא תשתכח מהפה, אלא מהלב. ומי שרוצה להכניס את התורה ללב, רוצה אותה בלב, רוצה אותה לקיים אותה, יתקרב למי שתורתו בליבו. תתקרב לאחד שמת על התורה. תעשה אותו החבר הכי טוב שלך. תעשה אותו הכל בשבילך. למה? זה ברגעים הכי קשים שלך, הוא ירים אותך. זה ברגעים שאתה בנפילה, הוא ירומם אותך. ברגעים שקשה לך, הוא יקל עליך. ברגעים שחסר לך, הוא ישלים לך. לא חייב בכסף. לא רק שלא חייב בכסף. עדיף בלב. כי כסף הוא לא מרפא כאבים. כסף אולי קונה דברים. אולי משלים חוסרים. אבל עם כסף לא קונים את אהבת השם. תשכחו מזה. אתם רוצים אהבת השם? תביאו חבר שיחבור אליך ולא יהיה לך לחרב. כי בסוף מי שיוציא לך מהלב את הקדוש ברוך הוא, וזה רק החרב שלך, החבר שלך. זה החברה שלך. ואל תקריא חברה, אלא תקריא חברה. רעה חברה. שמתחבר לאנשים הרעים. הופך להיות רע בעצמו, ולא כזה הוא במהותו. הוא לא כזה. רק תראה למי הוא התחבר. תושיב לידי מולי כל בחור ישיבה שנשאר, או שבדרך לנשור. תושיב אותו מולי. אני והוא שתינו יודעים שבחוץ אין כלום. אתה שואל אותו, מה מושך אותך בחוץ? הוא אומר לך, אתה יודע, מרבן. אבל למה אתה נמשך לשם? הוא אומר לך, חבר שלי גם, תראה איך הוא כיף לו. אתה חושב שכיף לו? אתה יודע מה חכה לבחור בחוץ? חומרים אסורים, חומרים משפיעים. בחורות, בחורות לא הכי טובות. בחורה טובה לא תלך איתך ככה, באלן אלן. בחורה טובה תכבד את עצמה. בחורה טובה תשמור על עצמה. בחורה טובה תעשה כבוד לגוף שלה. בחורה טובה זאת אחת שתכבד את הגוף שלה. ואתה מחפש גוף. ואתה אומר שבחוץ אפשר למצוא גוף. ואם תמצא גוף, מה זה אומר? שזה טוב? זה מה שיעשה אותך מאושר, הגוף שלה? אמר לי פעם אדם שהייתה לו עוד אישה דוגמנית. אמר לי, רבנו, הלכתי איתה בגלל היופי שלה. התחתנתי בגלל היופי שלה. התגרשתי ממנה בגלל האופי שלה. אומר, עם יופי, נכנסים לחדר. עם אופי, חיים כל החיים. התורה מלמדת שצריך מציאת חן. אבל צריך למצוא אישה צדקת. מה ששלמה מלך רשם, הוא לא רשם כדי שנכתוב על זה שירים. כדי שנחיה ככה את החיים ונמצא כאלה נשים. אשת חיל מי ימצא, ורחוק מפנינים מכרה. בטח בלב בעלה, ושלה לא יחסר. לכו למדרשיות, תראו איזה בנות טובות. לכו למדרשיות, תראו איזה ילדות מלומדות, נאמנות, צדיקות, טהורות, נקיות, נקיות במוח, נקיות בכוונה, נקיות במעשה, נקיות בחיים. את הניקיון הזה אפשר למצוא איפה שציווה אלוקים. ציווה את זה בתורה, בהלכה, במוסר, בערכים, שהם כתובים אצלנו, בתורה שלנו, של היהודים.
ואת זה אנחנו עוזבים. זה הרי הדבר הכי חשוב. מה יותר חשוב מזה, תגיד לי? מה יותר חשוב מאישה שתהיה תאורה ונקייה, ומסודרת, ועיניה נקיות, ולא מסתכלת ימינה ושמאלה? היית רוצה אישה שתעשן איתך? שתשתה ותשתכר איתך? היום נשים, אתה צריך להביא לה חומר כדי להיות איתה. אתה צוחק, אבל זה נכון. אתה יודע מה זה היום גבר ואישה? פעם גבר ואישה היו אוהבים, היום גבר ואישה, האהבה שלהם זה דרך האשן, היא עושה עיגולים, הוא דוחף לחץ. היום האהבה נקנה דרך כדורים, דרך בקבוקים, דרך כוסיות, צ'ייסרים, הקפצות, עד שבסוף מקפיצים וגם מפילים, ורוצחים ילדים בבטן, כי איבדנו את התורה ואלוקים. יצאה התורה מהלב שלנו. ואז בוכים, איך הגענו לזה? היא נקלטה. אני רוצה שתפיל. אבל אתה רוצח, אין מה לזה, אין ברירה. מה, אני בן 18. קורא רבנו, יצר הרע. את היצר הזה צריך לשים בישיבה. יצר הרע היה צריך להיות, היית מבטל אותו עם הרע. מה זה הרע? חברה, חברה ולא חברה. שאתה עם חברה, אתה מבטל את יצר הרע. בתנאי שהחברה היא החברותה שלך לצאת מהרע. ולא עושה לך רע כמו חרב. כל בעיית הנוער היום, שאחד מדרדר את השני להיות כמוהו. והוא חושב ששם יותר טוב. הוא חושב ששם יותר ורוד. שם הרבה יותר שחור מה שחלמת. כי בדור האחרון, ובזה אני מסיים את השיעור, רחוקים קרובים, וקרובים רחוקים. נשכחים נזכרים, וזוכרים שוכחים. בדור האחרון, הקרובים רוצים להתרחק. אז זוכרים את השם, רוצים לשכוח. היודעים רוצים לברוח. אבל הרחוקים מתקרבים. אלה שכחו, נזכרים. ואלה שנאבדו, כל היום מחפשים ולא עוצרים עד שהם לא מוצאים. אוי לנו שהגענו למצב הזה. אוי לנו שהגענו לזה. שילדים מבית תורני, בית אוהב, מסור, נאמן, נקי, טהור. שבת זה שבת, חג זה חג. לבוש זה לבוש, התנהגות זה התנהגות. דרך ארץ, תורה, צניעות, מידות. פתאום רוצים להיות כמו בהמות וגרועים מהחיות. ואתה רואה את אלה? המקועקעים, הסרוטים, שראו אלפי ומאות נשים. אכלו כדורים, סמים, סאטלות, מועדונים, תאילנד, נחשים, ג'וקים והקרבים. פתאום אומרים לך, אני מת על אלוקים. וזה מה שאומר מרן החפץ חיים. תורה תשתכח מישראל. אבל לא מפיהם, אלא מליבם. ואיך מחדירים בחזרה לליבם את תורתם? בזכות פה מדבר תורה. בזכות דברי אלוקים חיים. מה יגרום לנו להתקרב בחזרה? רק שיעורי תורה. כי בשיעורי תורה שומעים את הספר מדבר. את הקדוש ברוך הוא מדבר דרך גרונם של תלמידי חכמים. אתה רוצה להתקרב? אתה רוצה להיות במקור, מקור מים חיים? אתה רוצה לחזור לאלוקים? אתה רוצה לחזור למקום החם הזה, חממת השם? אתה רוצה להיות נורמלי ולא כזה משוגע כמו שרוב הציבור והנוער שלשם הוא מדרדר. חפש איפה מדברים דברי תורה, איפה נותנים אהבה, איפה דופקים לך כפה חזקה וסתירה, אבל גם חיבוק עם הרבה חום ואהבה. כי רק במקומות שמדברים דברי תורה, תמצא שהכי פחות נורא ורע יהיה שם. כי תורה, שתקריא תורה, רע אין בה. חברה, רע יש בה. תורה אין בה רע. תורה היא אור לאדם. מי שטעם מנה יודע. מי שעזב אותה, היום מרגיש מה זה בלעדיה. מי שטעם טעם טעם תורה, יודע מה זה הטעם שלה. איזה כיף לחיות בקדושה ותארה. איזה כיף להמתין לאישה. איזה כיף לחכות לה ולאהוב אותה. ולרצות להיות איתה.
איזה כיף לראות את הבן שלך קם כשאתה נכנס הביתה. ועומד בשבילך. איזה כיף לראות שאשתך לא מסתכלת בדברים שהם לא אתה. איזה כיף לך שיש לך כל שבת, יום המשפחה. איזה כיף לך שאתה יהודי בן תורה. כי אם אתה לא כזה, אז אתה איבדת את זה. אז אשתך תסתכל כמוך ימינה ושמאלה. ובדור שלנו זה לא הדור של אמותינו, שעליהם עוד כבוד ומוסר. היום הם שוגעות. היום היא איתך, מחר עם חבר שלך. ומחר לא תסתפק, כי תביא שתי חברים שלך. כי היום צריך להיות חמות כמו עוגיות. לא מספיק להיות, או חס שלום להיות צדיקות. והיום גבר זה כבר לא משנה אם הוא טוב. זה לא משנה שהוא מניח שתי קוביות. מה שחשוב שיהיה לו בבטן קוביות. כי הפכו את הדור הזה למשוגעים ומשוגעות. הפכו את הדור הזה למפגרים ומפגרות. לחולים וחולות. סוטים וסוטות. כל הדור הזה הופך להיות משוגע. לא נאמן. אכזר, לא רחמן. אתם רוצים להיות חלק מזה? יש את זה בחוץ. אבל בעולם התורה האמיתי, היהודי, המסורתי, הערכי. התורה האמיתית שאני לפחות מלמד, או מראה אותה בבית לילדים שלי, זו תורה של אהבה, של חסד, של נתינה, של עזרה, של נאמנות, של אין מקום לבושה, אין מקום לטעויות. ואם טועים, מבקשים סליחה. כיהודה אנחנו. יהודים אנחנו. זה יהודי. יהודי זה מידות טובות. יהודי זה ערכים, מוסר. ולא סמים, אלכוהול, ונשים, ועבודה זרה, או לעבוד אל זר. יש לנו אל אחד. כולם יודעים את זה בפה. שמע ישראל השם אלוקינו. השם אחד. עדיף חבר אחד טוב ממאה, שאתה לא יודע מי הם, או שאתה חושב שהם חברים שלך. ואז אתה מגלה ביום של הצרה שהם הראשונים שהלשינו ודפקו לך את החיים שלך. אבל לצערי לא מבינים עד שלא נקווים. ואחרי שהוא נכווה, הוא מתחיל להבין. אבל זה כבר מאוחר. מקווה שזה... היום המאוחר הזה של כולנו הוא עדיף מאוחר מאשר אף פעם. עדיף שנתעורר היום. מאשר שמחר נתעורר במקום שכבר אי אפשר להתעורר ממנו. עדיף שניכנס לאור היום, מתוך רצון. מאשר שכבר לא תהיה ברירה. תתעוררו, כולנו. אני, אתם, חברים שלכם, כל אחד על עצמו ועל החבר הכי קרוב שלו. יש לך חבר שהיה קרוב והתרחק, שלח לו את השיעור הזה. יש לך חבר שנופל, שלח לו את השיעור הזה. השיעור הזה הוא לא לכל הבחור. הוא לבחורים ולבחורות, לנערים ונערות, לבני תורה ובנות תורה, צדיקים וצדיקות. שחושבים שבחוץ יותר טוב מהקדושה והצניעות. שחושבים שבחוץ יש שמש והיא מהירה. הם רק לא יודעים שהשמש הזו שורפת. קהל קדוש, נתניה, משפחה קדושה, אבא יקר, איש יקר שיושב כאן, בחורים טובים, הורים לילדים, ילדים להורים, תתעוררו. כי מה שאתם עושים להורים שלכם היום, מחר יעשו לכם פי אלף. הילדים. כי אם בדור של קדימה, לעומת אחורה, אנחנו בהבדלים של אלפי שנות חיים. ההורים שלנו לא יודעים גרם ממה שאנחנו יודעים. תחשבו מה הילדים שלכם ידעו. לא גרם אחד ממה שאתם חולמים שהם ידעו. אתם עוד תלמידים של הילדים שלכם. וזה הולך ונהיה יותר גרוע. ומי שלא מוכן לשמוע את זה או להבין, שבוע לאחרי עוד 3-4 שנים, שיגדלו לו הילדים, וחושב שאצלו הכל מושלם וטוב. רוצה להגיד לכם שלצערי, כמעט ואין טוב. יש טוב אחד, הכולל, המדרשייה, החבר טוב, חברותה, הלימוד, הקדושה, האישה עם הכיסוי, שמכסה את יופייה, שלא מסתכלת, שלא בוגדת, שלא חולמת, שלא פנטזת, שלא מערערת, שלא רוקדת עם, שלא מאשנת עם, שלא תואמת עם, שלא משתכרת. שזה מה שקורה היום בחוץ. שלא נכנס את זה לנו לחיים הביתה. אם לא נתעורר היום זה יבוא עלינו, אצלנו. ולשם יגדלו ילדינו.
להורים מסטולים, קופצניים, שיקורים, שמתנהגים גרוע מהגויים. אפילו מאותו אחד שהזכרתי בתחילת השיעור. קל קדוש, אני מודה לאהוב ליבי ליאור גניש, שזיכה לי לשיעור הזה פה אצלכם. אהבת הלב שלי זה ליאור גניש. אהבה, אהבה גדולה מאוד. שארגן וסידר ודאג שאני אגיע לכאן היום. בעצם שזה בזכותו, בזכותו השיעור הזה מתקיים כאן היום. אני מודה לו ואוהב אותו הרבה יותר. אני אוהב אתכם, היה לי טוב איתכם. גם המילים שנאמר פה, באמת, היה קצת קשה. אני בטוח שכולכם פה עם המבטים והפרצופים, וואלה הוא צודק, וקצת החיוכים. אני חושב שאחרי הכל, חשוב שנצא מכאן מחוזקים, משנים, שונים ומשתנים. כי אם לא, הלך עלינו בחיים. כי על טעויות שהיום עושים, כבר הרבה משלמים. בדור הקודם שעשו טעויות, שילמו פחות. דור אחריכם על טעויות, כמעט ואין תיקונים. תחשבו על זה. צאו מכאן עם תובנה אחת. אין כמו התורה ואין כמו העולם של התורה. ובשביל להגיע אליה ולפתוח את הלב אליה, ולהיות אוהב אותה, תכניס חבר ולא חרב. כי או שהוא יחריב לך את העולם שלך, או שהוא זה שיבנה לך את העולם שלך מחדש. יש או בניית בית או חורבן בית. רק תחליטו מה אתם רוצים. קהל קדוש, השיעור הזה היה גם לרפואת אתי אסתר בת ג'וליאט גחלה, שמברך את בעלי הבית, yeah. את בעלי הסעודה שכאן, yeah. את הילדים המתוקים שכאן, את הבחורים הטובים שכאן. Yeah. איזה כיף לדבר על סמים מול חצי קהל מסטול לגמרי. קהל קדוש נתניה, אוהב אתכם. היה לי תענוג איתכם. תודה רבה לכם. איך היה השיעור? איך היה השיעור? כן? קהל קדוש מודה לכם. מי שרוצה בבית, אז מין שיעור כזה, אחר, על כל נושא שיבחר, בכל מקום שהוא רוצה, שנגיע אליו, 0529-77-1033, או 054-55-66-028. מי שרוצה להיות חלק מהארגון שלנו, לתמוך בארגון שלנו, להיות חלק מהמפעל הזה, מפעל חיים, שבעוד שבוע בדיוק, אנחנו 7 שנים בדרשות מסיביות בכל הארץ והעולם. באמת השתבח שמו לעד, זכינו לעבור 7 שנים ממש קשות, אבל מלאות בתורה, מעשים טובים והמון מצוות, ולזכות תבנו, בית ישראל, לחזור להבינו שבשמיים, ולקרוא שמה ישראל. קהל קדוש, מי שרוצה להיות חלק מאיתנו, זה במספר שנתתי מקודם, 052-977-1033, או 054-556-028, למזכירות הארגון, לכל דבר. לכל דבר שתרצו, 050-63-222-63, קהל קדוש, אוהב אתכם, נתניה. עיר היהלומים, עיר הפשע והרשע, השתבח שמו לעד. לשעבר עיר הפשע והרשע, זהו. עכשיו זה עיר היהלום, היהלומים של הקדוש ברוך הוא. השתבח שמו לעד. רבי חנניה בן הקדשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש. אני הכרתי את הרב לפני שנה בערך. הכרתי אותו בדיוק לפני הקורונה, ובקורונה הקשר שלי קצת התחזק איתו. את הרב אני כבר מכיר אותו מסרטונים, שמעתי עליו ושמעתי אותו כמה שנים. והוא גרם לי ולמשפחה ולחברים לעזור ולהבין מה אני רוצה מעצמי ומהשם. קודם כל אני אוהב אותו שהוא בן אדם. לפני שהוא דתי ולפני שהוא רב. בן אדם זה, קודם כל שהוא אוהב את כולם. זה בן אדם בשבילי. שהוא אוהב גם את השונה, גם עם הדעות אחרים, גם אם לא משנה מה. זה בשבילי בן אדם, קודם כל. לפני הכל. הוא עזר לי בהרבה דברים. קודם כל להכיר את עצמי יותר טוב. לעשות כיבוד הורים, כמו שלא היה לי. אגו. היה לי אגו גבוה, אגו גדול. חשבתי שאני הסגן של אלוהים, אבל הבנתי שזה לא. ועם הרבה חברים גם כמובן, ועם מכרים שלי. הוא היטיב איתם בדרכים האלה ואחרות. עזר לי המון. יש בו הרבה דעת. הוא מלמד הרבה, הוא מלמד מוסר, יש לו הרבה מוסר. הוא מלמד אותי הרבה דברים, אני למדתי כל כך הרבה דברים, שאני אגיד לכם את האמת, בהתחלה התורה, ראיתי, אתה יודע,
הייתי מניח תפילין ככה, עושה ככה מרחוק. היום התורה מאוד הזנה אותי. עם האגו, עם הדברים, הוא לימד אותי הרבה הרבה דברים, הרבה מוסר שלמדתי על עצמי, וקודם כל הרבה חושבים שהוא עצבני וכועס, אבל קודם כל הוא מאוד רגיש. מי שמכיר אותו אישית, אני מכיר אותו אישית, אז הרב מאוד רגיש. יש לו לב כמו סופגניה, שאתה סוחט אותה יוצא שמן. הוא בן אדם מאוד מיוחד, ואני אוהב אותו מאוד. יש לו אישיות מטורפת, מטורפת, זה כמו ממתק. הוא צריך בשביל להכיר אותו, לפעמים הוא כועס, לפעמים הוא בשיעורים, בגלל שהוא כל כך אוהב את השם, והוא כל כך רוצה שאנשים ואנשים יבינו ויעזרו אחד לשני, והוא רוצה שכל כך יהיה טוב ויפסיק להיות רע, אז לפעמים רואים אותו בצורה אחרת, אבל הוא בפנים כמו סוכריה. הייתי מציע לכל אחד ואחד לשמוע ולראות אותו ולהכיר אותו מקרוב ולדעת מי זה הרב באמת. הרב הזה מיוחד. זה מתנה וזה זכות להכיר אותו. אני מבקש מעם ישראל שכל מי שיכול לעזור, גם אפילו בלא משנה בכמה, זה בן אדם מיוחד שהוא לא אוהב לבקש, הוא לא אוהב את הדברים האלה, הוא נגד זה, הוא תמיד היה נגד זה, הייתי רב איתו על זה, והייתי אומר לו שאנחנו צריכים בשביל להרים את התורה, בשביל לעשות את הדברים האלה, חייב לבקש, כי אתה עוזר לאנשים. אתה צריך לקבל גם משהו בשביל לעזור, ודלק זה נקרא. אני מקווה שבעזרת השם כולם יפתחו את הידיים שלהם, יפתחו את היד וישיתו יד בעזרת השם, שלעזור לנו לחזק ולתת לרב את הכוח הזה בשביל להסתובב בכל מקום ולעשות את כל הקדושה והעזרה שהוא עושה לאנשים.